בסחולון אני מתמקדת באחת הדמויות היותר מעניינות שקיימות בתרבות היוונית, וזו דמותה של ארטמיס. הלב הפועם של המחקר שלי זה הייצוגים החזותיים. אני ניגשת לייצוג החזותי תוך חקר הקהל שלעיניו יועד הדימוי, על איזה כלים הוא הופיע, האם יש הבדל בין הדימויים שהופיעו על גבי כלי פולחן אל מול ייצוגים שהופיעו על כלים יומיומיים. אני חוקרת באיזה אופן הייצוגים החזותיים של האלה מגלמים או מעצפים הבניות חברתיות מגדריות, באיזה אופן המופע החזותי חושף את השינויים שהתרחשו בפולחן האלה, או לחלופין אולי הייצוג החזותי עצמו שימש כסוכן פעיל שחולל את תהליכי השינוי. את הייצוג הארכיטיפי של הציידת שאנחנו יכולים לראות אצל ארטמיס, אנחנו רואים אותו גם בדמות המדהימה של וונדר וומן, שהיא נמצאת בשדות הקרב, ואנחנו יכולים לראות אותו גם במשחקי הרעב, בדמות שהיא חדה ומדויקת ויכולה להסתדר לבד. אז אחד הדברים בדמות של ארטמיס, תחת הייצוג שלה כארטמיס הציידת, זה שבעצם היא דמות שהיא מאוד חזקה, מאוד חופשייה, היא מבקשת לעצמה את החופש מפטרונות גברית, היא מבקשת לעצמה את הזכות לא להינשא, שזו זכות שלא הייתה קיימת לנשים באתונה, היא מבקשת לעצמה את הזכות לא לילדת ילדים, כלומר לחלוטין נשארת חופשייה ומשוחררת, לתקופות מסוימות אפילו הופכים אותה לבתולה, מה שלא בטוח שהיה קיים בהתחלה, וזו דמות שהיא מאוד מאוד מנוגדת לערכים הפטריארכליים, המיזוגנים שקיימים ביוון, לכן יש פה משהו שהוא מאוד מעניין.